ימי האוטומט והטרנינגים. החורף הלם במדינת היהודים של הרצל בחצי השני של השבוע הזה. אבל בינינו לא יאמן איך 125 שנה חלפו להן ככה בביש מאז כתב הרצל את הספר ששינה את חיי היהודים. וכשקראתי להבדיל 100,000 הבדלות ש-25 שנה חלפו מאז הוציאה להקת משינה את יצירת המופת שלה להתראות נעורים, שלום אהבה, חשבתי מי ידע אז לאן נגיע מהציונות, דרך הנעורים ואהבה, עד לחיים המורכבים שנהיו לנו פה. אבל בחצי הראשון של השבוע היה חם אש, 25 מעלות בחורף, ורק אני עדיין התלבשתי אוטומטית בטרנינג כבד. וכך הגעתי לפגישה עם עוד שני חברים חסונים ומחוסנים, באתר בנייה אחד כדי לראות דירה. וכשחבשנו את כסדות המגן, חשבתי שאני עד לרגע שיש בו הליכה נגד זרם האוטומטים שהביאה עלינו הקורונה. כי לנסות לחפש דירה בתקופה הזאת, זה אומר משהו כמו נניח לחפש שינוי, מרגוע, צימר, או אפילו במה להופיע עליה. אבל פאק, איפה השירותים? שאלתי כמו אוטומט את אלעדיק ואמיר כשנגררנו באחת הקומות. ואחר כך כמו אוטומט, הצצתי מהחלון, חיפשתי את השקט בחוץ, ובעצם את השקט הפנימי שעבד לי בתקופה האחרונה. תגיד, התמלאת או שזו רק החולצה? שאל מישהו מהם ולא בקינטור. זו החולצה, הגבתי אוטומטית, אבל בבית חשבתי שאולי הוא עלה על משהו שצריך לרדת ממני. טוב, אחרי שעה קלה באתר הבנייה, נסענו במכוניות האוטומטיות שלנו איש לחייו. וכשהבאתי בכבישים הסואנים, שנפתחו אוטומטית אחרי הסגר, עלו בי שוב ושוב תחושות האקורדיון שדיברו עליו אז, הנפתח, מסגר, בעשרות האשליות והפרדות מכל מיני דברים שהיינו רגילים להם, כשהבולטת בהן היא הפרדה מהרצון האוטומטי להתקרב, לחבק זה את זה. אבל לא לגמרי, כמו שיעיד הסיפור המרגש הבא. מישהי שאני מכיר היטב, אפתה עוגת שיש בתבנית English Cake, בסימן המוטציה הבריטית, לחברה טובה שלה שחטפה קורונה. הלכה להביא לה אותה. אולי בגלל החיסון ומתוך תחושה אוטומטית שהיא מוגנת, ירדה המישהי הזאת מהרכב עם העוגה, אבל ללא מסכה. ואז, כשהיא עמדה להניח את העוגה ליד הדלת כמקובל, הדלת נפתחה לפתע, ומי עמדה שם גם בלי מסכה? החולה המאומתת. אז ברחת? שאלתי בבעתה, כי זה מה שאני הייתי עושה. לרגע לא יכולתי לזוז מילימטר ולהתרחק באופן שהתפרש כמעליב מצד החברה החולה, ענתה. ואני הבנתי שמה שמנצח לפעמים בסוף זה האוטומט החמלתי חברותי שקיים אצלנו בנפש. אני לא מצליח לישון, צלצל ירדן בין הארבע, כולו מוטרד מהגן אליו היה צריך לחזור למחרת. החיים בזום-זום בלבלו אותו לגמרי והוציאו אותו מהאיפוס. טוב, גם אני לא ישן, ניסיתי להרגיע אותו. ואכן, אחרי כמה דקות הוא נרדם כמו תינוק בתוך הפייסטיים, ואני במיטתי. ועכשיו בואו נחזור אחורה בזמן, כי אלוהי הזמן האוטומטי ממש מחכה לנו בקוצר רוח. משנת 1900 ומשהו נכנס לבמת היכל התרבות גבר מסופם ומחוייך עם מגבת על כתפו, ניגש לפסנתר הכנף, החל לנגן בווירטואוזיות מטורפת את ספיין, היצירה המופלאה שכתב. היה אז עולם קסום שבו מרבית הפסנתרנים הישראלים שאפו לנגן כמוהו. וכשצ'יק קוריאה סיים לנגן והקהל קם והריע לו, שמתי לב לתנועה האוטומטית שבה הוא ניגב את זיעת מצחו עם המגבת. אופס, לחשתי לעצמי, הבן אדם עובד. וכך למדתי משהו חדש על מגבות, אומנים ומוזיקה שמימית. שנים קודם לכן, בתום מלחמת ההתשה, הגעתי לאחד מחדרי העריכה של אולפני רול לסרטי קולנוע וטלוויזיה. הייתי אז זמר צעיר, ממש גור זמרים, וחיפשתי חומר לאלבום ראשון.
ובמאי הקולנוע והטלוויזיה שמולי קימברמן השמיע לי שם על פסנתר לחן מפותל ויפהפה שכתב, ושנשמע באוזניי האוטומטיות כמו תרגיל פרלודי של בח. אבל אז הופיע עוד דמות בסיפור, אבי נועם קורן, מי שכתב ללהקת הנחל את המילים לשיר שלווה, הידוע יותר ב למחנה נדלק יד. אבי קלט מיד את יופיה של המנגינה של שמוליק. הוא יצא מהחדר, שהוא שב אחרי זמן מה, רבע שעה, חצי שעה, לא יודע, אחז בידו את הטקסט המושלם של את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, מהשיר שקרא לו אנחנו לא צריכים. או אלוהי המוזות שלי, אבי קורן הלך לעולמו לפני שבוע, יומיים אחרי שצ'יק קוריאה מת. ואני שקעתי בעצב כבד ואוטומטי על שניהם, עד שהגשם שוב בא בעיתו. בחיים הקודמים היינו הולכים כמו שני אוטומטים לסרטים בקניון, ואוטומטית היינו אוחזים ידיים להיות פופקורן, ושרבנו אוטומטית על שטויות. בחיים הקודמים חייתי במיליון חרדות אוטומטיות על קריירה, חיים ומוות, ומה יהיה עם הילדים. ועכשיו נוספו אוטומטים חדשים, מלקחת כל יום ויטמין D ועד לשאול, מתי יגיעו שני הטרנינגים החדשים שהזמנו אונליין? ובליל שישי לפני שבועיים, כשסוף סוף נפגשנו כמה חברים מחוסנים לארוחת שישי, עלה רעיון לעשות דף ניחושים לתוצאות הבחירות שכמעט הפכו פה לאוטומטיות. מה המנצח מקבל? לא החלטנו מרוב ויכוחים. אז רשמנו את הניחושים שלנו, אולי כדי לצאת מהאוטומטים של הסקרים של מנו גבע וקמיל פוקס. ותוך כדי התפרענו, העלינו מפלגות והורדנו אותה מתחת לאחוז החסימה. וכשהשלמנו את אחוז המשימה, כל התוצאות המנוחשות נרשמו על דף נייר קטן, שהחלטנו לפתוח רק בליל הבחירות, הן המחישו את רצונותינו, מאוויינו, חלומותינו ואוטומטינו בארץ האלטנוילנדית הזאת של הרצל בימים האלה. ברעיון שנתן כאן לאחרונה הסופר המופלא א' ב' יהושע בעקבות ספרו החדש הבת היחידה, הוא דיבר באופן מרגש על המוות ועל השינויים באוטומטים הפוליטיים והאנושיים שהדריכו אותו כל חייו. זה היה שונה ולא אוטומטי לקרוא ולשמוע את בולי, זה כינויו, בולי, שכתב בין השאר את מרמני המאהב והשיבה מהודו שקראתי בשקיקה בנעוריי. ואפרופו השיבה מהודו, עפתי בזיכרון לשיבה האחרונה שלי מרומא. זה היה לפני כשנה, כשעוד הרשיתי לעצמי לקטר אוטומטית על דברים טובים מבלי להעריך אותם מספיק. וכך עמדתי אז בשדה התעופה בן גוריון, בדרך לחופשה באיטליה, וכיתרתי מול כל חבריי. למה לנו לנסוע בכלל? לישון במיטות זרות ולאכול אוכל זר בארצות נוכריות שבהן אין לנו אבא ואמא. ואז נחתנו באיטליה על מצע של ספגטי בולונז, ובאופן אוטומטי הכיתורים נעלמו. ועכשיו, בשביל עוד שיבה כזאת לרומא, אני מוכן להחתים אוטומטית כל דרכון ירוק. כשקראתי השבוע את המשפט, מה שלא היה לי אתמול, לא הפסדתי היום, ומה שאיבדתי אתמול, כבר לא אחזיר לעצמי מחר, שנכתב בשנת 1966, על ידי המשורר אבות ישורון, מתוך הספר החדש חרסים שבו אגדה ביתו, הלית ישורון, את השירים שלו. אז שקראתי את המשפט, מה שלא היה לי אתמול, לא הפסדתי היום, ומה שאיבדתי אתמול, כבר לא אחזיר לעצמי מחר, חשתי שאני מתקשה להפריד בין אתמול היום ומחר. ובעודי מנסה להבין את המשפט הפשוט והגאוני הזה, אפר הדפיקה בדלת את מחשבותיי, ואני צרחתי כמו אוטומט חרדתי, מי זה? השליח, ענה הקול העמוק, הבאתי את הטרנינגים שהזמנתם. תשאיר את הטרנינגים בחוץ, צעקתי לעברו. ואחר כך יצאתי ואספתי אותם. אלא כשמדדתי אותם, התברר לי שכולם היו קטנים מהמידה הטבעית והאוטומטית שלי. כן, משהו שאיבדתי אתמול, כבר לא אחזיר לעצמי מחר, חשבתי. המשפט הזה הלם בי כמו אותו משפט אוטומטי שהשארתי מאחור אי שם באתר הבנייה בין שני החברים שלי.
זהו, ימי האוטומט והטרנינגים. תהיה לכם שבת טובה, המון בריאות, ורק טוב לכולנו בימים האלה. שבת שלום, שלמה ארצי. יבשו עינינו מדמעות ופינו כבר נותר אילם בלי קול מה עוד מבקש אמור מה עוד כמעט ביקשנו לנו את הכל את הגשם תרפא איתו ובאביב בזר לנו פרחים ותן שיחזור שוב לביתו יותר מזה אנחנו לא צריכים קראנו אלף צלקות עמוק בפנים הסתרנו הנחה כבר יבשו עינינו מלבכות אמור שכבר למדנו בנבחן את הגשם תן רק בטו ובאביב בזר לנו פרחים ותן לניות שליטיתו יותר מזה אנחנו לא צריכים ליבנו בין ראשי עוד מעט נפרוץ הנחה גבל זאת כתפילה מאוד אישי את הגשם תדרבל איתו ובעדיף בזר לנו פרחים ותן לנו לשוב ולראותו יותר מזה אנחנו לא צריכים את הגשם תדרבל איתו ובעדיף בזר לנו פרחים ותן לנו לשוב ולראותו יותר מזה אנחנו לא